מירב, יהודית וכל האנשים שהגיעו לשמוח אתכם ולברך אתכם ביום הפקת הספר אוצרות הזוג המנצח. אני רוצה לברך אתכם מפה, מקריית שמונה, מהמרכז שלנו, משאבים, שעובד אתכם שנים ומאמין כמותכם בנושא הזה של משאבי התמודדות, פיתוח משאבי התמודדות לילדים ולמבוגרים כאחד. הספר שמבוסס על התוכנית המצוינת שלכם, שעובדת בגני ילדים, במסגרות חינוך, בחינוך הרגיל ובחינוך המשלים, הוא בעצם, הייתי אומר, סיכום של עבודה של שנים רבות, עם הרבה מאוד הצלחות והרבה מאוד סיוע לילדים ולמבוגרים. אני מקווה שרבים ישתמשו גם בתוכנית וגם בספר שלכם, וימשיכו להפיק את הנושא במרחבי הדרום ובכלל בישראל, בהקשר של חוסן, פיתוח חוסן, כישורי גוף ונפש ותנועה עבור כל מי שזקוק וגם כחלק מהכנה למצבי חיים שונים. ברכות ממני מולי.